נקודת השמחה הזאת שדיברנו עליה, חודש חשבן, החודש של החישה. אני מזמינה אותנו לחוש את קצב הלב, את הדם הזורם, את המים, את האיברים הפנימיים, וממש בזכות ראש חודש להכניס אור של התחדשות לגוף. כי זה מה שבאנו לעשות, להתחדש. אז תתחדשו. תודה. עם הנשימה, עם החיוך, תראו איך החיוך פותח את הפנים. היי! חיים שלי משתנים. שאומר לך, ביתי היקרה, לשם זה בת. כי חקלת